בוקר טוב לכולם. קודם כל תודה על ההזדמנות להגיע וקצת, שמעתי פה הרצאה בעיקר עד כה מעיני אקדמיה וקצת להאיר את עיני אקדמיה בדברים מזווית טיפה שונה ממה שהוצג עד כה. אנחנו חברה ממשלתית, אנחנו זרוע ביצועית של משרד האוצר ושל הממשלה בכל היישום, האיזום ויישום של פרויקטים מסוג PPP. מה אנחנו עושים? מה בוצע עד כה? בתחום האנרגיה, שלושה מתקנים גדולים מאוד של אנרגיה סולארית, בהיקף של, בסופו של דבר זה יגיע להיקף של סדר גודל של 4% מייצור החשמל במשק, זה יגיע לסדר גודל של 350 מגוואט. בעולם האנרגיה יש גם עוד נושא של התייעלות אנרגטית שאנחנו מבצעים למשרדי ממשלה, נבחרה חברה בהליך מכרזי, וזה בתהליך של יישום להיכלי משפט, ואנחנו כבר יוצאים במכרז התייעלות אנרגטית 2. בתחום המים ביצענו מהפכה במשק המים הביתי, יש כבר שלושה מתקני מים, מתקני התפלת מים עובדים, והרביעי בדרך, ובסופו של יום סדר גודל של 70% מתצרוכת המים בישראל תהיה מתקני התפלה בשיטה של BOT. בינוי, מרכז הדרכה למשטרת ישראל בבית שמש, נבחרה חברה יזמית וזה לקראת סגירה פיננסית ולאחר מכן הקמה. בריאות, בית חולים אשדוד גם כן מוקם בשיטה הזאת. גנזך המדינה, פרויקט שבדרך בשלב ההליך המכרזי. רכבות, רכבת קלה בירושלים שאתם מכירים היטב אני מניח. עוד פרויקטים בעולם התחבורה, כביש 431, מנהרות הכרמל, נתיב מהיר וכביש 6, שאודי ידבר על זה בהמשך, בהרחבה. בית הסוהר זה סוג של פרויקט BT, זה פרויקט של בילט וטרנספר, ללא המילה של אופרשן, וזה בתוקף החלטה של בית המשפט העליון, שבשיקולים קצת שונים, מראייה קצת שונה, העביר את זה חזרה על ידי המדינה. עקרונות מודל ה-PPP זה כמה דברים, שיתוף פעולה בין המגזר הפרטי לציבורי, השותפות העסקית והשותפות היא מילת מפתח ואבן יסוד בכל הנושא הזה. אולי איזושהי תובנה מסוימת, מילה שחזרה על עצמה, ש-PPP זה פתרון תקציבי, זה ממש לא. PPP לא נועד להיות פתרון מגשר תקציבי, פתרון עוקף תקציב ממה שמקובל לחשוב. עלות המימון של יזמים הפרטיים היא הרבה יותר יקרה מעלות המימון של המדינה. זה צורך הרבה יותר כסף ואשראי. PPP יש לו יתרונות אחרים לחלוטין, שתכף אני אבאר אותם בהרחבה. אבל ככה, המדינה יכולה להקים פרויקטים בשלוש תצורות. בשיטה של רישיונות, עולם התקשורת, אתם מכירים את זה היטב. היא יכולה באמצעות סוכנות ממשלתית, חברת חשמל מקימה תחנות כוח, נמלי ישראל מקימה נמל, רכבת ישראל מקימה קווי רכבת, או באמצעות שיטה שהיא דרך ביניים, באמצעות, במודל של PPP. המודל הזה מאפשר לקחת את הפרויקט, להקצות חלוקת סיכונים לכל צד שמתמחה בהם, המדינה בתחום ההתמחות שלה בחלוקת הסיכונים והיזם הפרטי, ובצורה כזאת זה ווין ווין, כך שזה מאפשר למקסם את התועלות הפרויקטליות באופן כזה שלנטר ככל שאפשר את הסיכונים שקיימים בו. תקופת הזיכיון בדרך כלל ארוכה על מנת, היות ומדובר פרויקטים בעלויות כבדות מאוד, על מנת לאפשר להחזיר את עלות הפרויקט. יש סינרגיה מלאה בכל שלבי הפרויקט שזה מביא לייעול וחיסכון. יזם שמראש יודע שהוא צריך לתחזק את הפרויקט לאורך תקופת זיכיון מאוד מאוד ארוכה, מראש הוא מתכנן קודם כל פרויקט יעיל יותר מצד אחד, ומצד שני הוא גם משתמש בחומרים יקרים יותר או בתכנון מושכל יותר כדי לאפשר לעצמו לחסוך בעלויות התחזוקה לאורך זמן. קונספט מאוד חשוב, המדינה עוברת ממעמד של בעלים לרוכש שירות. הפרויקט הוא בבעלות המדינה, הזכיין מקבל ברשות, שזו הזכות הקניינית החלשה ביותר בפרויקט, מצד אחד, אבל מצד שני, המדינה עוברת למעמד של, בדרך כלל זה במוצרים ציבוריים, היא עוברת למעמד של דורש השירות ורוכש השירות, שזה עולם אחר לחלוטין, והיא לא צריכה להתעסק בכל
ניהול של ההקמה והפעלה. זה עולם שמתכלל את כל המרחב של הפרויקט, תכנון, מימון, הקמה, תפעול, תחזוקה, כל אחד בפני עצמו זה עולם ומלואו, והקצה העילה של סיכונים, שאני אגרע בזה בהרחבה. אז הזכיין, כל צד לוקח כאמור את הסיכונים שהוא מטיב לנהל אותם, אז הזכיין לוקח עצמו את סיכוני התכנון, תכנון הפרויקט, הקמה, תפעול, סיכונים טכנולוגיים, שינויי חקיקה, גבייה, סיכונים פיננסיים ועוד. אולי אני אמחיש את הדברים בשתי דוגמאות קלות. באמצע שנות ה-90 פורסמו פחות או יותר, באותו זמן, שני פרויקטים, מנהרות הכרמל וחוצי ישראל. חוצי ישראל הסתיים הרבה לפני מנהרות הכרמל, שהסתיים רק בשנה האחרונה, ואחת הסיבות העיקריות לכך הייתה היעדר חלוקת סיכונים נכונה. בפרויקט מנהרות הכרמל, המדינה לקחה את התכנון הסטטוטורי, הקצתה אותו לזכיין ואמרה לו, אתה תקדם את התכנון הסטטוטורי. זה הליך שהיה קשה מאוד, שהזכיין לא היה מסוגל לעמוד בו. כתוצאה מזה, הפרויקט נתקע לאורך שנים ארוכות. זאת אחת הסיבות, לא הסיבה היחידה. ושני פרויקטים שיצאו פחות או יותר באותה נקודת זמן, הסתיימו בנקודות זמן רחוקות מאוד. הדבר השני, בסיכונים, לפני כן, מדינה, היא לוקחת עושה סיכונים פוליטיים, פינויים, הפקעות, ארכיאולוגיה, סטטוטוריקה וחקיקה, היא נותנת רשתות ביטחון כאלה ואחרות בסיכוני ביקוש, כמו שהיא עשתה בחוצי ישראל. מצד אחד היא הגנה על המודל הביקושים של הכביש, אבל מצד שני, ככל שיש תמורות מעבר למודל הביקושים, המדינה והזכיין מתחלקים ביניהם ועוד. בעולם של חלוקת סיכונים, הזכיין רואה מולו, מתמודדים בתהליך הראשוני, והזכיין בתהליך המתקדם, רואה מולו את התזרים הכספי של הפרויקט כנכס היחידי שמצאו בידו. כי בסופו של דבר, מדובר על פרויקט ציבורי, התשלומים שמתקבלים בגין הפרויקט זה הערך הנכסי היחידי שמולו, הוא לא יכול לממש את הפרויקט עצמו, ולכן יש חשיבות עליונה לכל העולם של הקצאת סיכונים באופן מושכל, מדיד וברור, באופן כזה שלא יוצר חשיפות שלא מקודרות לזכיין. היתרונות של המודל של ה-PPP זה הפחדת מעורבות של הרשויות. רשות צריכה להתעסק בעולם של רגולציה, צריכה להתעסק בעולם של הגדרת סל השירותים באופן מאוד מאוד מדויק ולדעת לדרוש ולקבל אותו. מדובר בהסכמים ארוכי טווח, וכדי להימנע מאופן כזה שבסופו של דבר רמת השירות שיוצאים להליך כזה, אותה רשות ציבורית, ורמת השירות רק תלך ותדרדר, על מנת להפתיר, על מנת להימנע ממצב כזה, מקשל כזה, צריך להגדיר טוב טוב את הסכמי הזיכיון באופן מאוד מאוד מדויק ומפורט. זה מחולל צמיחה בסופו של דבר ברשות, מגביר תחרות בין רשויות ובתוך הרשות עצמה, משלב את ההון הפרטי משלב את ההון הפרטי בהון הציבורי. יחד עם זאת, זה עולם בפני עצמו מאוד מורכב שדורש הרבה מאוד דגשים שם. סינרגיות אמרנו, אופטימיזציה וחלוקת סיכונים גם כן בעל חשיבות מאוד גדול. אחד הדברים החשובים זה יישום שיטות וטכנולוגיות מתקדמות בפרויקטים האלו, וזה קורה לא מעט, עד כדי כך שאנחנו מקבלים פניות ממדינות זרות ואפילו מובילות שבאות ובקשות ללמוד את היישומים מסוימים שביצענו פרויקטים ולהטמיע אותם פרויקטים שלהם, ובסופו של דבר ממקסם את הפוטנציאל הכלכלי בפרויקט. יש לזה גם חסרונות, כמו הקשחת תקציב הרשות או המדינה למול השקעה בתשתיות. למעשה, התקציב החופשי שנותר בסופו של דבר לרשות הולך ומתכווץ. המגזר הפרטי מעורב יותר בתשתיות ציבוריות, ודיברנו על עליות מימון. דבר נוסף, צריך לזכור שלא כל פרויקט, הוזכרו פה גני ילדים כדוגמה של פרויקט BOT,
בפרויקטים כאלה, עלויות המכרז, עלויות הכתיבה של הסכמים האלו, עלויות הניהול הן מאוד כבדות, וצריך לשים לב שלוקחים פרויקטים שהם יותר כבדי משקל, על מנת ליישם אותם במודל הזה. הנושא האחרון, מגמות בעולם. העולם הולך וצועד בצורה מעמיקה יותר ויותר בתחומים האלה. אנחנו רואים גם כניסות לסקטורים חדשים. הפרויקטים ברמה המקומית הולכים ומתבצעים בהרבה מאוד מדינות ולא רק מדינות מערביות. ה-PPP תופס תאוצה דווקא במדינות העולם השלישי יותר ויותר. בעיית הרגולציה תומכת לפרויקטים האלו וחקיקה היא קריטית והיא חייבת להיעשות והיא בעלת חשיבות עליונה. יש הרבה מאוד יחידות PPP בעולם שהולכות ומוקמות ותומכות בדומה ליחידה שלנו, ולמעשה המטרה שלה, דובר פה על ידע, זה נכון מאוד להנחיל ידע, להעביר אותו הלאה, זה מצד אחד. מצד שני, כמענה, כפתרון לגופים ציבוריים כאלה ואחרים שיכולים לבוא ולהסתמך על הידע, להפיק לקחים מפרויקטים אחרים ולהשתמש בו, וגם לפתור הרבה מאוד בעיות רגולטוריות אצל משרדי הממשלה. אנחנו רואים הרבה מאוד יוזמות ציבוריות ופרטיות. בעיניים של הרשות המקומית בישראל, של הרשויות המקומיות בישראל, זה מאפשר לשתף ולגייס את כל האינטרסים של הסקטור הציבורי והפרטי כדי לשפר ולהעצים את רמת השירות שמקבל התושב בסופו של דבר. המגזר הפרטי מחפש את היזמות האלה, שואף ליזמות האלה, וצריך לעשות את זה מאוד מאוד נכון. הרשות תפקידה בעיקר, בעיניי לפחות, גם ליזום, גם להגדיר את השירות, וגם את הרגולציה שניתנת לאורכה. צריך לזכור, השיטה הזאת, אולי לסיכום, זה מודל טוב, מודל שעובד, אבל הוא מחייב השקעת תשומות של הרשות, של המדינה, באופן מדוקדק מאוד, באופן מפורט מאוד, כדי לא להיכשל במעלה הדרך, אם בהקמה או אם בהפעלה של הפרויקט, כי זה הסכמי זיכיון ארוכי טווח. תודה.